יש פה עם, יש פה את העם הערבי הפלסטיני שהוא העם הילידי, ומי שמתכחש לזה הוא או בור או שקרן או שילוב של השניים, ואתם תבחרו. וכאשר עם או מדינה שלכאורה שייכת לעם אחר מגרשת, הורסת, גוזלת, רוצחת את העם הילידי, אז גם אם לכאורה לעם הזה יש איזשהו קשר או זיקה היסטורית, כן, הוא עם כובש. ומדינת ישראל היא מדינה כובשת, והיא מדינה שהורגת. הזכירו פה כמה מחבריי, ואני אזכיר גם את הפשע הנתעב, את הרצח בדם קר של יד חלק, זיכרונו לברכה, בחור עם מוגבלות שנרצח בדם קר. אבל מי שרצח אותו זה לא רק השוטרים שירו בו, אלא זה אלה שנותנים ונתנו להם לגיטימציה ומעודדים את הרצח הזה. כשעומד שר לביטחון פנים ואומר שמי שמתנגד לשוטר דמו בראשו, הוא מתיר את דמם של קורבנות חפים מפשע, אני פה מעל הבימה הזו בכוון אצבע מאשימה לממשלת ישראל, לעומד בראשה ולשריה, בראש ובראשונה לשר לביטחון פנים, על הרצח שלו. לקרוא כמה שהזמן יותיר לי חלק מטור מרגש שאלה בדמעות שכתב בעיתון הארץ רוגל אלפר, שגם הוא אב ליותם עם צרכים מיוחדים, והוא כותב כך: המחשבה על הרגעים האחרונים מחיי יד אל חלק לא מרפא ממני. גם לי יש בן עם צרכים מיוחדים, ובינואר הוא יהיה בן 25, בערך בגילו של אל חלק, שהיה בן 32 כששוטרים ירו בו כמו כלב בחדר השפעה בעיר העתיקה בירושלים. אני לא מסוגל להפסיק לחשוב על המסתתר שם בחדר ההשפעה, לבד לגמרי בעולם. הבן שלי, אומר אלפר, לא היה נוהג אחרת ממנו, והם ירו בו כמו כלב. כתבתי, זה סתם ביטוי טיפשי, הם לא ירו בו כמו כלב. הם לא יורים בכלבים בעיר העתיקה, הם יורים בערבים, הם ירו בו כמו ערבי. הביתי שאלה אותי, מסכם אלפר, אבא, נכון שכזה, שדבר כזה לא יכול לקרות ליותם? נכון, אמרתי לה, זה לא יכול לקרות לו, כי הוא יהודי.